לפני הפוליש, הכל פה כתמים, שימו לב, כל המצפה כתמים, לא נראה טוב. כל האזור הזה יהיה ללא כתמים, השירותים פה מלא כתמים. כמובן באמבטיה כתמים. במטבח הכל מקוטן, לא נראה טוב. במרפסת. תמים. הכל לא נראה טוב. זה לפני הפוליש. ועוד מה תראו אחרי הפוליש, שהבית יראה הרבה יותר נקי, יפה וכמו חדש, ללא כתמים כמו פה, שזה נראה זוועתי. עזה. כמעט סיום העבודה, שימו לב לכתמים שהיו לפני כן, עכשיו זה נראה מהמם. שימו לב לברק של הגלזורה. שימו לב לברק של הגלזורה. והכי חשוב, כן, זה הכתמים שהיו כאן מסביב, אפילו רואים את הצל מרוב שזה נקי. כל הכתמים שהיו כאן יצאו, הכתמים שהיו במטבח. שימו לב לגלזורה, שימו לב לרמת גימור המושלמת. שימו לב, שימו לב, שימו לב לגלזורה. כל הכתמים שהיו פה יצאו כמובן. הכי חשוב, הכתמים במטבח, אתם זוכרים שהיו פה כתמים מאוד קשים, והיה פה שובל של כתמים. והכי חשוב, הכתמים בחזית, המטבח, היו ממש המון כתמים, זה נראה פשוט מהמם, חדש, מבריק, יפה ומושלם. שימו לב לרמה, שימו לב לגלזורה, שימו לב, תראו כאן בחדר שזה לא נעשה פחות גלזורה, ותראו כאן את הגלזורה, את היופי, את הרמה, פשוט מושלם. אין דברים כאלה בציוויליזציה האנושית. יפה, ממש, כל הכתמים יצאו, וזה נראה ממש יפה. יפה, חדש, רענן, נקי ומוכן למגורים. תודה ונשתמע. שלום, אני רוצה לדבר איתכם על נושא מאוד חשוב, מהפך בציוויליזציה. כן, כן, תקשיבו טוב, ושניות ראשונות שאתם ממש חובתכם לשמוע, לא ננתק, כי זה ישנה לכם את כל החיים. רבותיי, אתם עושים פוליש עם מכונה? עם מכונה? זה זלזול! זה זיוף! לא עושים פוליש קריסטלי מכונה? רבותיי, זה שקר. בגלל שזה לא עבודת יד, כל הפוליש מתקלף. שימו לב. עושים בעבודת יד! כי אחר כך הכל הפוליש מתקלף. תראו איזה חזק הפוליש אני עושה. ביד! זה היד, זה המכונה. מסובבים, מסובבים. תראו, תראו את הגלזורה. תראו את הגלזורה. פוליש לא עושים במכונה. ביד. מה זה? לעשות פוליש קריסטל עם מכונת פוליש? זה עבודה ערבית. זיוף. ככה עושים. שימו לב. עם ביד מסובבים. מסובבים, אתם רואים איך זה מסתובב? תראו, תראו את הגלזורה, תראו, תראו את הגלזורה, שימו לב לגלזורה. עבודת יד, זה פוליש קריסטל אורגינל? לא חיקוי! אורגינל! שימו לב, שימו לב איזה ברק, שימו לב. תראו איך היד, איך המכונה של היד שלי מסתובב. שימו לב לגלזורה. תראו את הגלזורה, תראו, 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 תראו את הגלזורה. מים, מים. שימו לב. ביד,
אפילו בשירותים, תראו, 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 תראו את הגלזורה בשירותים, תראו, תראו, תראו את הגלזורה בשירותים. אתם עוד עובדים בפוליש? עוד? ככה עובדים בפוליש, ככה, ככה, עבודת יד, חיות, לא יודעים לעשות פוליש אנשים, לא יודעים, עושים ביד, ככה עושים פוליש קריסטל, לא עם מכונה, מה זה עם מכונה? מה זה עם מכונה? מה זה עם מכונה? עם מכונה? מכונה יודעת לעשות פוליש? לא, ביד, שימו לב. שימו לב. שימו לב. אחר כך אנחנו לוקחים את הספוג הלבן ועושים פיניש, לבד. אפשר גם עם הרגל, שימו לב. זה פוליש, תראו זה מבריק, תראו זה מבריק. תראו זה מבריק! תראו! תראו! תראו איזה מבריק! תראו איזה מבריק! אתם עושים פוליש? היא מכונה? מה אתם? חיות? תראו איזה מבריק! תראו, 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 תראו! זה פוליש! זה פוליש אורגינל! שימו לב! שימו לב, זה ברח! שימו לב, זה ברח! שימו לב, שימו לב! שימו לב, עבודת יד! שימו לב, שימו לב, שימו לב! זה פוליש! זה פוליש, זה פוליש. תודה ושלום. לא נורמליים.